Are you ready? Floyd Street Dog Finals! אנחנו כאן בעיצומו של מופע רחוב מטורף באמצע כיכר דיזינגוף. יש גיל לדבר הזה? אנשים שרוצים לרקוד. האמת לא. ברייק דנס והיפ-הופ זה דווקא סגנון הריקוד שהוא נטו אופי וסגנון חיים. החבר'ה פה הם בני 13, 12, 16, ואני בן 32, עדיין זורם איתם. הגעת דרך הפייסבוק וזכית בכרטיסים לסרט. וחולצה ותקליט. שווה להיות בפייסבוק. אז באתם דרך הפייסבוק והיה שווה לצאת מהבית ולא לראות טלוויזיה ולהגיע לכאן? כן, היה מאוד כיף. אני לומדת היפ-הופ, אז זה במיוחד כיף לי. The turntable spins, brothers cautious, listening to Bob James Douglas, and of course James Brown, funky drummer the sound. נכנסים להקרנה עכשיו, פעם ראשונה, ריקודים בתלת מימד, אני מתה לראות איך זה יוצא. אני שמעתי שזה משהו מטורף, אז יאללה, אני חייבת לתפוס לי שורה ככה בול באמצע הזה. אז אני נכנסת לבפנים, ביי. Crazy.